אוקיי, הרגע חזרתי הביתה וגיליתי שהוא חשוב שאני רוצה לשתף אתכם. אחד המורכבויות כשמדפיסים זה לוקח זמן. אז מה, אני לא יכול לשבת כל הזמן לצפות במדפסת שמדפיסה. אלא מה, שלפעמים כשאני חוזר הביתה מההדפסה, או חוזר לראות את ההדפסה, תסתכלו מה אני רואה. הנה, אופלה, מה אנחנו רואים כאן? אתם רואים מה שבואו נקדם אותו רגע, מה שהייתי באמצע להדפיס, זה את הרגליים הנחמדות האלה של הרובוט, והם בעצם עמדו פה, ככה, על זה, כאן. מה שקרה, הדפיס, נפל, הראש כנראה זרק אותם הצידה, כי מצאתי את שניהם פה בצד, וקיבלנו את הדבר הזה. מה זה הדבר הזה? הדבר הזה זה הרבה מאוד פלסטיק שפשוט הודפס לאוויר, כי הוא לא ישב על איזשהו חלק, ובגלל שהוא לא ישב על איזשהו חלק, לא היה לו על מה להיבנות, ולכן הוא נהיה שרוך, ואני צריך להדפיס את החלק שלי שוב. אז מה אני לומד מזה? שאם מדפיסים משהו שהבסיס שלו לא מספיק יציב, או לדאוג שהוא יציב, או לדאוג שאתה עומד ליד ומוכן לתקלה שעומדת לקרות. בהצלחה.